היי חברים, לכל אלה שעוקבים ויעקבו בעתיד, זה הכי מושקע שיש, הכי איכותי שיש, וגם הכי יקר שיש. המכחולים שלי. ויש עוד, רגע. של חברת טאג האוסטרלית, טובה ביותר. יש גם כאן. בבסיס אני משתמשת בדיימון פי-אקס. בדרך כלל אני אוהבת את השחור, את האדום, וכמובן יש לי את הלבן. יש לי מבחר של צבעי קשת. אני אוציא ויראה לכם חלק מהם. סאנסייט. שוב פי-אקס. דיימונד פי-אקס. חברת טאג האוסטרלית. יש לי אחד של גלובל. ספרי נצנצים בכל הגדלים. ויש לי גם את הקטנים וגם כאן טאג. בקשתות הקטנות אני אוהבת את טאג, הם הכי איכותיים. זהו להפעם, נתראה בפעם הבאה.